יצירה מ-1971 של יוסל ברגנר, מבכירי הציירים בארץ ישראל. עבודה נפלאה בה ניתן לראות את הפומפייה כמוטיב חוזר בעבודותיו. לפי יוסל ברגנר הפומפייה למעשה היא המצאה יהודית, יש בה איזשהו מין דבר שמזכיר את הייסורים ואת הקושי. מצד שני, יוסל ברגנר כהרגלו מציג אותה ככלי הומוריסטי, כחלק מיצירה הנוגעת בתחום הסוריאליסטי. עבודה נפלאה שנמצאת בקומת הלובי של המלון. למעשה קומת הלובי מבטאת את האומנות המסורתית יותר של בכירי הציירים בארץ, למול העבודות המוצגות בקומות המלון, בהם הדגש הוא על אומנות פיגורטיבית ריאליסטית. להבדיל מאומנות מופשטת, האומנות הפיגורטיבית ריאליסטית מתמקדת בנושאים של פורטרטים, טבע דומם, היחס של האמן למושא היצירה שלו. ועמדו שם בשורה אולי 50 בלונים, שנראו לחלוטין זהים מרחוק, וכבר מ-50 מטר ידעתי בדיוק איזה בלון אני רוצה לקחת. הם מדברים כמו אנשים קטנים. עומד שם כזה יער של גמדים, ואתה פשוט יודע מה מדבר, ובכלל בלי להסס. נכנסתי לשורה, לקחתי אותו, וכמובן יש פה גם את כל האלמנט הנפיץ, זה גם משהו מאוד ביתי, שיש לי בכל בית תל אביבי, בית ישראלי. יש פה גם אלמנט מאוד מאוד נפיץ של גז ומה שזה יכול לגרום, שזה חלק מההוויה שלנו פה. תחום נוסף מעניין שניתן לראות בתערוכה הינו תחום הפורטרטים. זהו עניין אישי של דובי שיף שמתעניין מאוד בדיוקנאות עצמיים של האמנים ובדיוקנאות של הסביבה הקרובה, בין עם משפחה, חברים, הורים והסביבה הקרובה של הצייר או הציירת. אלה יחסים ביני לבין הבן הבכור שלי. שוב, כל אחד ייקח את זה למקום שלו. בדרך כלל אני לא מספרת שזה הבן שלי. אנשים מנחשים, כל אחד באמת לוקח את זה למקום שלו. יש פה המון איזושהי חוויה מאוד מתסכלת באמת ביחסים בין אימהות וילד מתבגר. זה הנושא של הציור הזה.